אז שלום חברים, והיום אנחנו בסרטון בן דוד שלי שולט לי על המשחק. כמו שאתם יודעים זה שאנחנו מתחילים משחק ואצלי זה כל 2 קילים, הוא אומר לי איזה משהו, להוריד נשקים, להוריד מאץ, לקפוץ ולהוריד לי דמג', כל מיני דברים מטובשים כאלה. בטח כולכם מכירים, אז יאללה בשביל לא לנטוח ישר נתחיל. אז יופי, הנה חברים, הנה נכנסנו. אז כמו שאמרנו, יש לי בן דוד שלי שולט לי על המשחק פה. מה זה היה? זה אחרי עדכון כאילו? או שמה זה? אז בקיצור, לבן דוד שלי קוראים יוני. יוני, איזה תוכניות יש לך? דבר בקול, מה אתה מתבייש? אל תקפוץ. אז איזה תוכניות יש לך? שתפסיד. סבבה, אז אנחנו עומדים להפסיד המשחק. כדי לא יותר בקול. אז רק תגיד אבל שנהיה בכיוון, מה התוכניות שלך אבל? שנהיה בכיוון, אם ננצח, אני יודע שאמרת שנפסיד אבל אולי ננצח עדיין. נצח? לא נצח. אולי. יש לי הכללות, כשלא יגיד לי... תוריד את הכתר. אין, יש לי כתר, נכון. לא, די, לא כתר. יאללה. מה כתר? מה הוא עושה? טוב, היום זה היום שלו, בשליטה לי על המשחק, אז אם הוא יגיד לי לא את הכתר, זכותו מלאה. יש פה מישהו? חבר'ה, כתבו בתגובות אם אתם רוצים שאני אעשה עוד סרטון שולטים לי על המשחק, אבל עם חבר, או עם עוד איזה מישהו שאתם רוצים, אז תכתבו לי בתגובות ונראה, ואני אעשה... שימו לייק. זה ברור. יוני, אנחנו לא רואים אנשים. היום זה לא היום שלך. זה בסה. יש לך בגלל מיני בן אדם ראשון רגע? ברח. מזלו. יוני, אתה בדיוק זזת. היה פה איזה בן אדם, אנחנו ניסינו לפגוע בו, אבל הוא ברח עם עול פחדנות פה. אתה מצטער? כן. זה נראה שאתה לא מתרגש מזה שאתה שולט לי על המשחק. זה לא נראה. היום אנחנו נעשה שהוא יפסיד ביותר. תסמכו עליי. מה אתה אומר? נעשה גליד של הכניסה לכספת של הרכבת? יאללה. או שנלך לאנשים? יאללה, נראה לי אתה יותר מעדיף ללכת לאנשים. הנה אחד. תראו אותו. טוב, נבוא אליו. וואי, יש לי אין גרוע במתאים הקיל הראשון של דניאל. יוהו, איזה כיף. טוב, קיל שני. עכשיו צריך להגיד לך מה לעשות. אז יש לך בעצם... טוב, הבנו מה אתה רוצה. קח את הלוט של הבן אדם הקודם שהרגת. לא בן אדם הזה. בן אדם ההוא, מה יש לו בכלל? זה? זה מה שצריך לעשות. מישהו מנסה להרוג אותי ככה. יאללה, תראו אותו. טוב, יאללה, עוד קיל אחד ויש לך עוד משהו. אני מתחנן ממך. יוני, די. לא. יש לי עד שיש לי כזה לוט. לא אסור, תוריד. לא אמרתי לך לקבל. חמוד, יש פה גם למה. אני עשיתי את הפקודה שלך. אמרת לי רק להחליף נשקים, איזה פשוט זה היה, יכולת להגיד לי בכלל להיות עם זה עד הקרב הבא.
זה היה פישול. לחשוב פעם הבאה. למה אני נותן בעצות? זה בעצם נראתי. יוני, יותר אני לא נרחץ לצבור. הופה, יש פה עוד אחד. מה זה עושה כאילו כוונת? אוי, למה אמרתי אותו? פעם הבאה אני בורח. טוב. מה כבודו רוצה? קח רק את הנשק האפור שלו. יש? לא אמרת לי בעד מה? לא אמרת לי להוריד הכל? תוריד את הכל. מאוחר מדי. יודע מה, בגלל שאני אחלה דוד, אני מוריד הכל חוץ מהנשק הזה. אילי נדב נחשב? כן. טוב, כמה זמן אני צריך להיות עם נשק אפור? מנת שתהרוג את שתי האנשים האחרונים. הבאים? ומותר לי להרים נשקים סתם ככה עכשיו? לא. איזה סרטן זה? פשוט סרטן מילים. רוצה לרצוח את הנשמה שלי בפורטנייט, זה לא טוב. הנה, אני רוצה להבין אתכם, אבל אסור לי. אחרי זה יש לי משהו מצוין. מה נניח? תגלה בסוף. מעניין מאוד. באמת, יש פה שוטרים, למה אסור לי להרים אותו? זה החוקים. יש לך צור... אאוץ'? יש לי פחות 10 שלי. או, הנה בן אדם. 34. יש שם עוד אחד. אז כנראה הוא מת כבר. מת. אסור לך עדיין להפליג. אני לא לוקח שום נשק. רק כדורים. בשביל להרוג את השני. טוב, כי רון אחרי זה מותר לי לקחת נשקים והוא עדיין לא אמר לי להוריד מיד. אבל למה אני אומר את זה כאילו? נשקים. טוב. אני אשאר לך. תיכנס לרגע לדברים שלך, איפה שעמוד וזה. תוריד את כל הבניות, את כל הכדורים ואת הכתר. תקשיב, אתה יכול משהו אחד, זה החוקים. מה אתה רוצה? כדורים? כתר? את כל הבניות. אכזרי. טוב, כפרון לא אמרת לי שאסור לי לאסוף ממקומות אחרים. יוני, אני מצפה ממך לקצת יותר. כמה בניות? לא כזה... לא אכפת לי כל כך שאתה אמרת לי... לא, נו. לסרוק את כולם. פעם לבן תגיד יותר בברור. אני יודע מה, פעם מה? פשוט אם אתה... את זה אני מבין סתם בשביל שזה יהיה יותר מעניין, פשוט תגיד בדיוק עד מתי ואסור לי לקחת עוד נשקים, כאילו עוד בניות. אוקיי. תגיד מתי למה. אוקיי. סתם שיהיה יותר מעניין, אני בשבילך אומר את זה ואתה סתם מחשל את זה. סבבה. הזמן. וכאילו, פחות או יותר זה היה מהר. ניתן לי ליפול כבר... מול החור. טוב, מה עשינו פה? את זה אני אקח. יוני, אתה לא תהיה מורכז למשחק או מה? אני מרוכז. איפה כל האנשים הפחדנים האלה? בוא נלך לבוס. מה זה, יש שם בן אדם? לא? איך לבוא? יא! שקט. בשק. אתה עדיין לא אומר לי כתוב. מה זה? זה לא עושה כלום. תיגע. זה לא עושה כלום, אז אני עושה. תתן לי למעלה. יש פה לנצ'פד, זה גם טוב. תשים את הלנצ'. איפה? מי שלא יודע... איפה הוא? הוא למעלה. מי שלא יודע, כולם צריכים לעשות סאב ולייק. דני הוא היוטיובר הראשון והטוב ביותר בפורטנייט. הוא צודק. מה זה היה? פשוט נתקעתי ובגלל זה נפלתי ומטתי. טוב יוני, בגלל שאתה אחלה בן דוד אני נותן לך עוד משחק, אז יאללה 3, 2, 1 ואנחנו במשחק. אז יופי חברים, הנה אנחנו במשחק השני. רק משחק שני, לא תקבל יותר משחקים. מקווה שיהיה לך לא דברים מטופשים להגיד, נורמליים. אני רק בשבילך אומר את זה. לא יודע למה אני אומר את זה, זה לא טוב בשבילי. אני אגיד דברים טובים. ומאוד. טוב יאללה. תדבר יותר חכם. טוב, אז יופי חברים, הנה נחתנו. וואו, אני נלחצתי שזה כבר איזה בן אדם. וואו, איך זה הפחיצתי.
אולי מישהו עוד יגיע לחנות ונוכל להפתיע אותו כזה. קבלו. סתם שעמום. מדליה, לא מדליה, אוקיי. סביר. נראה לי נקנה שוטגן, זה אחלה. ונפתח את מה היה לנו פה בכספת? זה הדבר הזה. וואי, מדליונים צריך. וגם מה ההבדל ביניהם? פה זה. זה לא דוד צדי. מה אתה מוכר? גבר. מטבע. מה? איך אפשר למכור מטבע? מה זאת אומרת למכור מטבע? זה שייתן לך מטבע. איך? לא יודע, אני יכול להחזיק. מה? איך אני... יש פה איזה מישהו, שקט. למה זה נותן לי לפתוח את הכספת? תהיה עם השוטגן. למה זה לא נותן לי לפתוח את ה... טוב משהו, לא? אני מושג ואין לי כוח לתרגם. אני רואה, אולי עכשיו זה יהיה הקיל הראשון שלנו. איפה הוא? הוא מלחיץ אותי. אבל בואו נצא מפה. אולי מבחוץ יהיה יותר טוב. וואלה, התרחקנו. הנה בן אדם. יאללה. וקיל, יופי, יש רק קיל ראשון, עוד מעט השני. אני מבקש ממך תגיד לי לא רואה את המשקים האלה, סבבה? נו. ויופי, קיל שני, זה כיף, ממש כיף. אוקיי, האתגר שלך זה את שתי האנשים הבאים שאתה הורג, אתה הורג רק עם פיקקס. שמע, אל תגזים, פיקקס הם יהרגו אותי ואחרי זה ייגמר הסרטון, זה מה שאתה רוצה? או שזה נובי. נובים זה יהיה קל להרוג. שמע, אבל יש להם נשקים בכל מקרה, אולי... תקנה את הבוט, ככה אולי יהיו לך... יודעים מה? סבבה, אני קונה את הבוט והורג עם פיקקס. מעניין מה הסיכויים שאני כאילו יצליח לחיות ככה. הוא מלא לך חיים בו. הוא מלא לי חיים כעיקרון, אז ממש עוזר, בוא נאמר ככה. טוב, זוזי פה. טוב, יאללה. החייל שלי תעלה על האוטו. נו, יופי, תכנס. את שתי האנשים הבאים רגע? כן, את שתי האנשים. איזה באסה. אבל לא כזה יהיה הרבה יותר מהר למצוא אותם. אבל שתבין זה שאמרת לי להרוג אותם עם פיקקס, זה רק אומר שהסרטון יכול להיגמר הרבה יותר מהר, וזה סתם בעצם בשבילך. הנה יש לך מזל שיש פה, וואי, כיכרון יש פה קרב, לא הייתי רוצה להתערב, כן? אבל זה חירום. זה נובים. ואם זה מקרה חירום, רגע, ואם זה מקרה חירום? נתן למצוא עוד לא. אחד מת. זה היה קל אבל. וואי יוני, אני מבטיח לך לגבי זה שאמרת שהם בוטים, אני מבטיח לך, אני מסכים איתך ב100%. טוב, אז האתגר הבא שלך... בבקשה, בלי להוריד נשקים, בבקשה. יש. האתגר... רגע, שנייה. יש לך עוד אתגר. עכשיו אני יכול להשתמש בנשקים המתוקים שלי. סוף איזה מרגש. טוב, אז האתגר הבא שלך זה שהבן אדם, שני האנשים הבאים שאתה בא להרוג, תרקוד להם 10 שניות גרידי. מה זה גרידי? 1, 2, 3, 4... 10 שניות? 10 שניות. אוי, בטעות דרסתי אותו, זה לא אשמתי. 10 שניות. רגע. לא, לידו.
לא משנה. לא, הנה, רק הגבולות. אני יכול להרוג אותו? יש לי כן, אתה יכול. מה? לבן אדם הבא... טוב, בסדר, אתה עדיין רוצה שאני ארקוד וימות להם ואז הסרטון ייגמר? כן, אבל הסרטון ייגמר. לא, זה השלטון. אוקיי, הוא לא רוצה להיות בסרטונים שלי אז. טוב, אני רוצה להיות... אני מנתק. סתם. רגע, אז מה המשימה הבאה שלי? לא, עוד לא. אני 5 קילים, יאללה, עוד קיל אחד. ויש לך עוד שאלה. מה אתה אומר, להתחיל עם הבוט? יאללה, תתחיל. הבוט שלו מת. מי זה? זה אתה. טוב, לא נורא. נאסוף אותם בשקט. טוב 31, ואם אני מנצח, מה אתה מביא לי? עם כל הכבוד אתה... כמעט הרגת אותי. אז זה מאוד פוגע בי. רגע, זה כאילו מפוצץ גם? וואו, מגניב, זה מסמן. כנראה מזמן לא שיחקתי. יש לי אתגר טוב. מעניין מאוד. נכון. כאילו אני סתם יורד, בוא נראה, אם אני יורד שם זה... יש שם שחקן? כן, אני אראה לך סימון כזה. אני יודע, בוא נבדוק. מה זה הדבר האדום הזה, הפס הזה? אין לי שמץ. טוב, בוטי, חייל שלי, תעלה. תעלה כבר! איזה, יש לך שוקווים? לא. יש לך משהו אבל? של כאילו מובמנט? מה? לא. אין לך שום דבר? אין לי, והנה הבן אדם. והנה הקורבן שלי. הייתי צריך לצלם את זה לקליפ. נכון? טוב. נכון היית צריך לצלם את זה לקליפ? כן. המשימה הבאה שלך זה שאתה צריך לעשות סקייבייס. סקייבייס, אבל אין לי מה... רגע, אם אני נופל עם זה מגובה, זה יוריד לי? לא. המחבט לא אופה. אין בעיה, אני עושה סקייבייס. שנייה אחת אבל. מאיפה הוא ירד לי? אבל סקייבייס עד שכל הבניות שלך נגמרות. תקנות חיים. הנה הצוף. לב שלנו. טוב, יופי, הוא מסומן אצלי. זה סנייפריסט. טוב, מה אמרת אצלנו סקייבייס? עד שכל הבניות שלך נגמרות. No problem. רגע, בוא נראה שזה באמת לא יוריד לי HP. לא ככה. אז איך ככה? לא. אני לא יודע לעשות את זה, שמע, אין לי כוח גם. מה? זה מתאים לי תוך כדי ריצה? לא. סבבה, אפשר... טוב, אני אבקש את רשותך, אפשר לעשות סקייבייס אחרי שיהיה לי משהו 100% שאני לא יודע טוב? סבבה. וואי, אני שונא את הנשקים. איזה מין... מי רוצה לעבוד איתך בכלל? לאן אתה זורק? לאן אתה זורק? פשוט באמת, לאן אתה זורק? שם... יופי. קיל אחד. באמת. אז מה אמרת סקייבייס ומה עוד? לבלבל את כל הבניות. ומה? כן, אבל אמרת עכשיו עשיתי עוד קילים. אז תעשה. איך אבל... איך לעשות סקייבייס בלי כאילו... אני יודע מה תעשה. אבל איך לעשות בלי שאני אמות כאילו? עם המחבט? כן, מה אני צריך? פשוט לרוץ באוויר? הנה, תרוץ, תעשה כאילו, ואז תרוץ. הנה, סתכל, הנה, רואים? רואים? בוא נראה מה... זה קרה בפוקס, לא, אז זה לא הוריד לי בפוקס. רגע, בוא אני נעשה מפה. שתורות מפה? כן, אבל תעשה ריצה. זהו.
יופי, טוב, סקייבס אנחנו? ולבזבז את כל הבניות. סבבה. ואם אני מת, תתמודד עם זה. אני עושה את הסקייבס שלך, מה, זה לא בא לך לראות? ואם מפילים אותי עכשיו? ואם אני עכשיו, ואם יפילו אותי עכשיו, מה? אז אני לא עושה סקייבס. אבל נראה לי, אני אשאל שאלה, אבל נראה לי שזה אומר שאני המון זמן לא עשיתי סקייבס. אני אמות אם אני מגיע למקסימום? לא יודע, אולי לא. אבל כשאתה באוויר ואתה יורד לפול, אז אתה לא יכול לעשות שאתה לא תמות. מתערבים כשאני כבר נופל. ממבילים אותי כבר, מתערבים. אבל רבי. או זהו, הגעתי למקסימום. מרוצה? אבל אתה צריך עד שלא יהיה לך שום בניות ושום דבר. אין מה לעשות, אני הגעתי למקסימום. התכוונתי בכל בניות. אה? התכוונתי גם בברזל, גם בזה וגם בזה. אבל אין, מה, אתה רוצה שאני אבנה כאילו ככה? כן. וואי. אם אני מנצח. חבר'ה, אם אני מנצח ממכם סאב ולייק. עכשיו פירמידות. ואם אני לא מנצח עדיין סאב ולייק. תמיד סאב ולייק. כן, תמיד. תזכרו. כמו שאמרתי, הסרטונים לא בחינם. אני הולך לבוס, הוא עם המדליון. זהו, נגמר לי הבניות מרוצה. האמת עכשיו אני חושב על זה, יש פלוסים בכוונת הזאת. עכשיו אני פשוט יכול לראות את כל האנשים ככה. מי שצולב ואני לא אסלח לך. מי מלא? אבל יש לנו אנשים מוזבים כאלה. איפשהו בפנים. כאילו עכשיו... לך לאדום הזה. אין לי שמץ מה זה הדבר הזה, אבל... איזה, אני בסקאי בייס. לא, אני לא, עד שבניתי אותו רגע, הנה הוא בא אליי. סריקת מקום. תראה מה זה עם סריקת. הוא צודק. הוא בטח בחנות. אדום, תראה מה זה מכוונת. אולי איפשהו שם? אני כאילו עכשיו סתם יורד. יורדתי כבר. חושבת שהוא שם, פשוט מתחבר. עוד ישאר כאילו פה למטה. רגע, לא אמרת לי מתי אני צריך לרדת? לא. מתי אני צריך לרדת? אתה יכול עכשיו. האמת לא בא לי. כיף לי פה. איזה קטע. רגע, מה אני עושה? פשוט רצים במחבט ומה עושה? רצים וזהו, ואז אתה לא תיפול. או שאתה רוצה לחזור חזרה מההתחלה. נראה לך אני כבר, הבניות שלי... ואז כאילו... לא, איזה, אני עושה סקייבס עד שאני מנצח. מה, אני עד שעשיתי הכל. אני מחפש את הבן אדם הזה, אני לא מוותר לראות את תחושות שלו שם. יש אני שומע אחוז, הנה כן, יריות משם. בוא נראה מי יחטוף. עוד 5 דקות. בוא נראה מן שאני אספיק רק. אוי, למה שמת בוסם? ריח טוב. השם ישמור. טוב, מה אתה אומר? על החיים ועל המוות? יאללה, על החיים ועל המוות. או, מוצ'ה! אומייגאד. וואו. טוב, היינו גלגלים. אאו. אין פה, צריך גם להיות. בגללך הכל. רגע, למה? This is not my problem. לא יודע מי זה?
יאללה, דניאל. וואו, יאללה, נו מאמין. נו מאמין, מקום 6. פשוט הוא נתן לי בראש, ואני גם כאילו פגעתי בו, אבל למה זה מים? נתתי לו טורבן. טוב, אז זה היה הסרטון חבר'ה, אז אני מקווה שנהנתם, אז תנו סאב ותנו לייק, הסרטון לא בחינם, אז יאללה חבר'ה, מקווה שנהנתם, ויאללה נתראה בסרטון הבא, ביי.